הוחלט להקים את חטיבה 7 כי לא הייתה שום חטיבה חופשית על מנת לפרוץ את הדרך לירושלים. לא היו לנו טנקים. היו לנו רק זחלנים ומכוניות משוריינות. ויש אמרה מאוד חשובה שנאמרה פעם, כשלא היה נשק נתנו את החיים. חטיבה 7 במילוי משימה פרצה דרך אלטרנטיבית, דרך בורמה, וחיברה את ירושלים אל השפלה. בתוך המשימות של חטיבה 7 בתוך סיני, היה, זה התחיל עם אבו עגלה, הקרב על הסכר. כשהתחילה ההסתערות, המ"פ התחילו להיפגע לו טנקים. והטנק הראשון שנפגע זה היה בעצם הטנק שלי. אבל הצוותים יצאו ופעלו מהקרקע. צוות יקון לפעולה רגלית, שמנו את המקלע, ירינו לכיוון האויב, נכנסתי עוד פעם לטנק והוציא עוד 48 פגזים לכיוון היעד. ואז נצאתי פקודה לעזוב את אבו עגלה ולצאת לדביונות צפון על אבו עגלה. כאן נכנס כוח העתודה. מאותה פרצה שהמ"פ נכנס, נכנסתי גם אני לתוך היעד. בשלב זה התחילו תקלות אצלי בטנק, והתותח לא עבד, המקלעים לא עבדו. מה שנתתי הוראה זה לנהג, זה נהג קדימה. והחלטתי שאני דורס את העמדות המצויות עם הזחלים. זרקתי רימונים, יריתי באוזי. והיעד בעצם נכבש עם כל מה שהיה שם. ומה שקרה אחרי מקדש, זה שהשריון כבש את מקומו כחוד החנית של צה"ל. אותה תקופה שקטה, באותו העת חטיבה 7 הייתה בעצם חטיבת השריון הסדירה היחידה, אני חושב, בצה"ל. אבל הדברים האלה של משמעת וכדומה, אז התחילו להחדיר אותם לצה"ל בצורה יותר רצינית. ואני מפקד חטיבה, ואני הקפדתי שהגדודים יתאמנו ושידעו להשתמש שימוש מושכל, נכון, נבון, בטנק. מדינות ערב ובראשן סוריה ומצרים כנראה לא עד כדי כך הבינו שעל הצבא הזה עברה מהפכה והוא הפך להיות צבא ממוקן ומשוריין. קיניתי בליבי את לוחמי חטיבה 7, עריות הפלדה. כך הרגשתי. זו חטיבה 7, חטיבה שביום אחד הסתערה והשמידה 7 חטיבות. אין מה להשוות בין המלחמות, כל אחד ומלחמתו, אבל הפלוגה הזאת נכנסה למלחמה, השמידה עשרות טנקים, יצאה ללא נפגעים, ביצעה את המשימה בצורה נפלאה. כשהתחילה המלחמה אז היו המון המון בעיות. מצאנו את עצמנו נלחמים נגד אויב שאנחנו טובים ממנו, אחד ברוח הלחימה, באיכות הלוחמים שלנו, התאמנו יותר ממנו, אבל מצד שני, דברים טכניים גרמו לכך שהוא כמעט מביס אותנו. אלפי אלפי פגזים של ארטילריה ירדו עלינו, הם פשוט חוררו את כל האדמה, כל מטר מלך היה חור מפגז ארטילריה, והחיל האוויר שלהם שחט אותנו. כלומר, התנאים הבסיסיים היו לנו תנאים קשים ביותר, אבל הייתה לנו איזושהי רוח של לחימה, מושג של אחוות לוחמים, אחריות לאומית ואחריות פנים יחידתית. חטיבה 7 היא למעשה הצילה במידה רבה את רמת הגולן וגם את מדינת ישראל כולה, בבלימתה את הדיוויזיות הסוריות במשך שבוע ימים, ולאחר מכן עברה למתקפה לעבר דמשק וכבשה את המובלעת הסורית. החשוב ביותר הוא שההרגשה בחטיבה 7 בגמר המלחמה הייתה עילאית. אין מה לעשות. הטנקיסטים בגוף שלהם בלמו את הסורים. במלחמת שלום הגליל המלחמה הייתה קרב המתקפה. כאשר המשימה של החטיבה הייתה הבטחת האגף הסורי. בסך הכל אני חושב שמלחמת שלום הגליל אחד המאפיינים שלה זה היה קרב מתקפה אחד גדול של כוחות משוריינים. אנחנו בתקופה ההיא החזקנו כל הזמן גדוד טנקים בלבנון לצורך ביטחון שוטף. הטנקיסטים היו משתתפים בפתיחות צירים בלבנון
הייתי אומר לטנקיסטים, שהם תמיד היו חושבים שהם עושים מעט או פחות ביחס לנו ביום כיפור, שאירוע כזה הוא לא פחות קשה מאשר אירוע דומה בלחימה. הלחימה בלבנון. זה היה גולת כותרת, זה הייתה הרגשה שמממשים שם את הגאווה המקצועית ואת היכולת המקצועית ואת היכולת השריונאית. ואולי הדבר המשמעותי שקרה אז באותם שנים, שאנשים צעירים מצאו לנכון לרתום את חייהם לשירות בקבע, עם גאווה על ההשתייכות לצה"ל ולחטיבה. ב-23 למאי קיבלנו פקודה להיערך לנסיגה. נכנסנו פנימה עוד פעם, סמג"ד שלי נכנס לבופור, אני לדלת, הוצאנו את אחרוני הכוחות, והתחילה הנסיגה עם כלל הכוחות לאחור, שב-24 לחודש, 24 למאי, כל הכוחות היו כבר בחוץ. טנק האחרון, טנק של סגי בלומברג, מפי ג' היה הטנק האחרון שעזב את לבנון. מיד כולם, כמו כוחות אחרים, נדרשו להיערך לפעילות של ביטחון שוטף לאורך הקו החדש, לאורך הגבול החדש. אז לא היה פה זמן רב מדי לחגוג את העניין. זו הייתה שמחה מאוד ספונטנית, מאוד טבעית של החיילים ושל מפקדים שיצאו משם. היה ברור לכולנו שמסתיים פה פרק מאוד ייחודי. היינו במצב שהוא, כשאתה חושב עליו, הוא אבסורדי לחלוטין. מצב שבו אנחנו נמצאים על הטנקים, ומאחורינו בעורף אנשים יושבים במקלטים, ולמעשה נמצאים תחת איום הרבה יותר גדול ממה שאנחנו היינו באותו הזמן. הייתה ברורה לכולם המשימה, שזה לסייע בהפסקה או בצמצום של הירי לתוך שטחנו. אנשים רצו להיכנס, עד אחרון החיילים. הדוגמה הטובה ביותר שאני סיפרתי אותה ומספר אותה, וכנראה שזה יישאר איתי לכל חיי, על מתק שהוא פינה את אור ברון, הפצוע הכי קשה שהיה לנו, ממרון הרס. עצרתי אותו ברגע שפינו וחיבקתי אותו וחשבתי ככה לעודד את רוחו, ובאיזשהו שלא אמר לי, המחת לא נעים, אתה מפריע לי. אמרתי לו, שנייה, תירגע, מים וזה, אמר לי, אתה מפריע לי, אני חייב לחזור פנימה. אני אומר לו, עוד רגע, מה אתה ממהר? אז הוא אומר לי, תשמע, בפנים החברים שלי נלחמים ועדיין יורים על חיפה. אני חושב שזו התשובה המובהקת ליכולות של לוחמי חטיבה 7, מפקדי חטיבה 7, ואני גאה להיות שייך. במוצאי שבת התחלנו להפעיל את החטיבה במעבר משגרת חירום. גדוד 75, שהיה כאן חצי שנה בקו, נכנס עם חטיבה צפונית לצפון הרצועה. פלוגת הסיור החטיבתית ירדה למטה, הפלסר המוכר של חטיבה 7. גדוד ההנדסה, גדוד 603, נכנס עם חטיבה 401 לפרוסדור נצרים. המשימה העיקרית באופן כללי שמסגרות ההנדסה היו לפרוץ צירים להכנסת הכוחות בצורה בטוחה ליעדים שלהם. הפן ההתקפי זה היה לבצע סריקות בבתים מולכדים, לפוצץ אותם, סריקה של מעבדות, סריקה של מנהרות תופת. זו העת להגן על התושבים בדרום. עם ישראל כולו רוצה לראות את היכולות של השריון של חטיבה 7. כולנו חדורים ומוכוונים ומשתדלים לא לדבר אלא לעשות.